אוקיי, שלום בנות, אתם כולכם באתן לתגלית היום, כל אחת רוצה להיות דוגמנית השנה. היי נתניה נאו. שלום, איך קוראים לה? אסיף, אנה, אביבה, אריאל, זהבי, מור, נעים מאוד, איילה, אסתר, אינו, דניה, קורל, חגי, יובל, אלינור, סהר, וואו, אמילי, אלינור, הודיה, ספיר, בן יוסף, אלינור, בתל, גל, הודיה, נוגה, איילה, בת כמה? עוד כמה ימים 14, בת 20, מה את עושה? שירות לובי. איך ההרגשה שלך אחרי האודישן? כיפית, רגילה כזאת. שאלו אותי כמה שאלות. מה אני אוהבת לעשות? וראו שאני אוהבת לצאת לבלות. שאלו איך אני במסיבות וכאלה. הילה, את אחת השופטות היום. את זאת שילדה את הרעיון? בוא נגיד את זה ככה שאני וחן מסיקה מקורבים ועובדים בשיתוף פעולה פורה כבר כמה שנים טובות. זה חלק אחד מהדברים שאנחנו עושים ביחד. בטח ובטח שניתן את הכבוד גם לליאור חיות שנתן לנו את הקרדיט ואת כל החסויות שצריך ולעזור לנו. ואיך לא עם העיתון השבוע בנתניה שהוא עיתון הדגל, הוא מזמין את כולם לכאן. ועם האתר החדש נתניה נאו. והאתר החדש, אתר נאו, אני מבקשת מכל בנות ישראל היפות להיכנס ולהצביע. הקול שלכם הוא קול של בוחר. את יושבת היום עם שתי השופטים האחרים, עם ניר שאיבי. אבל תדגישי את העין. שאיבי! ומימי תדסה המיומנת. אנחנו עושים פה משהו שהרבה זמן לא היה בעיר. בחורה שזוכה מקבלת קמפיין בתוך החברה של סוכנות הדוגמניות, AJ Models. יש מתנות, לכולם יקבלו מתנות. בכלל, אני חושבת שכל ההוואי הזה זה חוויה אחת גדולה. בת כמה? 16 וחצי. וואו, מאוד גבוהה. נורא גבוהה. למה הגעת היום מור? כי אני רוצה לראות לכולם, אני שווה. מה הכי מיוחד בה? הכל. הכל. כי אני דוגמנית. עצם אני דוגמנית. ואמרתי לי איך לתחרות. נראה מה יהיה. ואיך ההרגשה שלך עכשיו שיצאת מהאודישן? הרגשה טובה. בסדר גמור, כאילו, אבן מהלב ירדה. בסדר, במתח. מה שאלו אותך? מה הגובה שלי, ואם אני רוצה את זה. אמרתי שכן. אם יש לי ביטחון עצמי, והייתי בעבר דוגמנית ופרשתי. שם דוגמנית שאת מעריצה ומסתכלת עליה, מודל לחיקוי. תודה. מירי בועדנה. כאילו התביישתי ממש וחשבתי שזה יהיה לחוץ כזה, אבל בסוף הם היו נחמדים כאלה. הם שאלו מה אני אוהבת לעשות, וישר שנכנסתי אמרו שיש לי לוק של משחק, משתתפתי באיזה תחרויות, הכל. השתתפת בתחרויות? כן. וניצחת אותה? כן. יש לי הרגשה מצוינת בקשר לזה. שלום מימי. שלום. ואני יודעת שיש לך חלק גדול בתחרות הזאת. אני אחת מהשופטים כרגע, ובהמשך אני גם המפיקה של האירוע, ובעיקר המעודדת. ואת פה כדי לשפוט אותם יותר על המראה החיצוני, על איך הן מטפחות את עצמן? אני כן, על בעיקר גובה, שגם יופי, וגם לבנות אישיות. כולם יפות, אני גם מופתעת כמוך, שבת 14 יש לה 1.80 מטר, שאני הייתי חולמת. מה הטיפ הכי טוב שאת יכולה לתת לבנות האלה, שכל אחת חולמת להיות דוגמנית? שמעבר לטפח את המראה זה ללמוד את התעשייה ולקחת את הכלים. לא מספיק להיות יפה. בתחרות הזאת, מי שלא זוכה, זה לא בהכרח. היא לא יפה. יכול להיות שאם היא לא זכתה כאן, עדיין יכולה להיות דוגמנית ועדיין להיות מצליחה. את רוצה להיות דוגמנית? כן. עד כמה אני רוצה את זה? כעיקרון הם שאלו אותי מ-1 עד 10, אמרתי 20. מה את עושה בזמן הפנוי שלך? אני אוהבת מאוד להצטלם. לצאת, לטייל, לבלות, לחייב. אני בדרך כלל אוהבת ללכת לחברה טובה, לצאת, לישון, לחשב. אמרתי שאני אוהבת לקרוא. תספר לנו מה אתה עושה כאן היום. אני פה, האמת, על תקן מראיין. קצת לדעת על הבנות, קצת לדעת מעבר ללוק. אני מנסה באיזשהו מקום להכניס אותם לדבר הזה שנקרא דוגמנות. מה זה הדבר הזה שנקרא שואו ביזנס? א', זה לא כזה ורוד, זה לא כזה קל. יש את הצדדים השליליים שהן לא מכירות, הן מכירות רק את הטלוויזיה ואת הזוהר ואת כל העניין הזה. מה יש לכם לומר על הבחורות בנתניה? אחת, מקסימות, יפהפיות, חמודות. התחרות הולכת להיות קשה מאוד. נו, מה תעשי אם תזכי בדוגמנות? קריירה, ברור. אני חושבת שיש לי סיכוי, יש לי את הביטחון. עד כמה את רוצה את זה? הכי הרבה שאפשר. את רוצה להיות דוגמנית, זמרת? האחד שסגד ליופייך, שנתן את הכל בשבילך. או שחקנית או כולן? הכל. אני יודעת שאני אקח את זה, כאילו, אז...
לא חדש. אני מכירה את עצמי. חושבת שאת תהיה אחת מהמנצחות? כן. את מרגישה שיש סיכוי שנצח? לא ניצחתי עדיין, אבל יכול להיות, יש סיכוי, אולי. כן, כולכן חברות טובות? כן, באותה שכבה. באותה שכבה. כן. ומה יקרה אם אחת תנצח? אז מאחלה. תפרגנה? לא תקננה בכלל? לא. איזה יופי. זאת אומרת שהיא הכי יפה ואתן לא, כן? לא. I'm gonna be a supermodel.